ערב שבת שלום, אחים ואחיות יקרים, הנה אנחנו נמצאים, רבותיי, בכניסתה של פרשת חוקת, שבת פרשת חוקת, כן, והתורה אומרת לנו, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם, דבר בני ישראל וקחו לך פרה אדומה תמימה אשר ראינו בהמום אשר לא עלה לארון. וואי, פרה אדומה. כל מי ששומע פרה אדומה ישר מקבל את המצח, וואי. מצווה בלי היגיון. מצווה בלי היגיון. אז למה שאני אקיים? למה אנחנו מקיימים? בגלל שאנחנו מבינים? אוי ואבוי לאותו אדם שמקיים את המצוות בגלל שהוא מבין. אז הוא לא עובד את השם, הוא עובד את עצמו. תראה, ריבונו של עולם, אני אבין, אני אעשה, אם לא, לא. זה בדיוק הפוך ממה שאמרנו בסיני, נעשה ונשמע. אנחנו נעשה גם אנחנו לא מבינים. ונשמע אחר כך, אם נשמע, נשמע, לא נשמע, גם לא נשמע, גם לא, לא משנה. זה עיקר קבלת התורה. צריכים לדעת, רבותיי, יש אנשים שיש להם מוח על תזכר. יודעים מה זה על תזכר? לא מקובל עליי, אני לא מבין את זה, אני לא עושה דברים שאני לא מבין. מי שמדבר ככה, אין לו שום חלק בתורה ובמצוות, שידע לעצמו נקרא כופר בתורת משה. שלא יהיה בכלל ספקות, הוא כופר בתורת משה. הוא כופר באלוקים חיים. כל מה שהתורה אומרת, בין אם מובן לך, ובין אם לא מובן לך, בין אם מובן לך, לא מובן לך. כל מה שחכמי ישראל גזרו, גזירות רבנן, מובן לך, לא מובן לך, מובן לנו, לא מעניין. חוקה חקקתי, גזירה גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה. לדעת רבותיי שאנחנו לא עובדים את השם בגלל שאנחנו מבינים אותו. הכוזרי, מי ששמע לספר הזה, רבי יהודה הלוי, שהיה לו דין ודברים עם מלך כוזר, שהוא התחיל להתחזק ולחזור בתשובה, אבל היו הרבה חלומות שהיו אומרים לו בחלום, כוונותיך רצויות ומעשיך אינם רצויים עד שהגיע לרבי יהודה הלוי ולימד אותו איך באמת לחזור בתשובה, ויש לו שם התפלמסות איתו, איך להאמין באלוקים ובתורה ובכל המצוות. אז אחד השאלות, אחד הדברים שהוא אמר לו, אבל אינני מבין. אז הוא אמר לו, תדע לך, אני לא הייתי רוצה לעבוד לאלוקים שאני מבין אותו. אם זה אלוקים שאתה מבין אותו, סימן שהוא כמוך. כשאתה לא מבין אותו, סימן שהוא גדול ממך. אנחנו לא מבינים את הקדוש ברוך הוא. לא מחשבותיי מחשבותיכם, לא דרכיי דרכיכם. אין לנו שום השגה בבורא. ילד קטן לא מבין את אבא שלו, בגלל זה הוא לא עושה מה שאבא שלו אומר. אבא שלי חכם, אני לא, אני קטן, אני לא מבין. או, זה ילד חכם. ילד אהבל, זה ילד שאומר, אני לא מבין את זה, אני לא עושה. בסדר, אני לא מבין למה אסור להכניס יד לחשבל. אני חייב להכניס. תראו את רוקד דעשה. מה קרה? אין לו שכל. אבל אם היה לו שכל, להישען לפחות, נכון, אין לך שכל. אבל מי שאין לו שכל ונשען, אני איש אחרי שיש לו שכל, זה כאילו יש לו שכל. נזכה כולנו באמת להאמין בכל דברי התורה הקדושה. להאמין בכל דברי חכמים. ויאמינו באדוני, ומשה עבדו, ועל ידי האמונה, ניגאל גאולת עולם, במהרה בימינו, אמן שבת, שלום וברך, יזכו וימצאו.